אני מוסיפה לראוטר שהכנו אותו בשבוע שעבר, אני מוסיפה לו עוד שני ראוטים. אחד זה למקרה שפשוט כותבים את הדומיין בלבד. במקרה הזה אני רוצה ללכת אל ההום. אני מראה לכם איך לעשות את זה, יכול להיות שאתם לא תצטרכו כי תשימו על האח את מה שאתם רוצים שיופיע במסך הראשון, אבל בכל מקרה כדאי להכיר את זה, כי אולי תשתמשו בזה למשהו אחר. במצב כזה, אני רוצה לעשות Redirect To. Redirect To היא פונקציה שמאפשרת לנו, כשמישהו גלש למסלול מסוים, ואנחנו רוצים לעשות לו Redirect למסלול אחר. אז Redirect To, ואנחנו כותבים כאן את המסלול שאנחנו רוצים. למשל, במקרה שלנו, נניח Home. מה זה מאפשר? Redirect to. Redirect to, זה אומר אם מישהו גלש אל המסלול שכתבתי פה, אז אני רוצה שתעביר אותו אל המסלול האחר. וזה תמיד משהו שניתן להשתמש בו לכל דבר, לא רק אם מישהו גלש אל ה-URL בלי לשים שום דבר אחרי הפס, אל הדומיין בלי שום דבר אחרי הפס. לפעמים חשוב לנו להגיד שמדובר בפאף מדויק. זאת אומרת, אני רוצה להגיד רק אם מישהו גלש בדיוק אל המסלול הזה, ולא אל המסלול הזה סלש משהו, למשל. במקרה כזה אני יכולה להגיד path match full. זה אומר ש... אם מישהו גלש בדיוק אל המסלול הזה, ולא אל המסלול הזה סלש משהו. המסלול הראשוני, כאילו. אל המסלול שכתבתי, בדיוק מה שכתבתי. יכולתי גם לכתוב כאן למשל סטור, ולהגיד רק אם מישהו גלש בדיוק אל המסלול סטור, בדיוק אל המסלול סטור, לא סטור סלש משהו, אלא אל סטור בדיוק. מה את רוצה שיקרה? שיעשו לו רידיירקט. לאן? לאום? נכון, בדיוק. אבל אני מראה מה אנחנו יכולים לעשות. עכשיו אני מבין, אם לא היית עושה את זה, אז הכל זה כלום פס משהו. כן, בדיוק. אז נניח שכאן מישהו היה גולש אל איזה דברים אחרים עושים במקום הום, נגיד, לא, אני רוצה משהו כזה שמרגיש הבית, מיין, נגיד שפעם היה לנו מסלול שקראו לו מיין, הראשי של האתר, אוקיי? והחלטנו אחרי זה לשנות את זה להום. אז אני רוצה שכל מי שגולש למיין, כי הוא זוכר שפעם הדף הראשי של האתר היה מיין, אני רוצה להפנות אותו עכשיו להום. אוקיי, עכשיו מרגיש הגיוני? למה אני רוצה למשל לעשות דבר כזה? אחלה. עכשיו, מה אני רוצה להגיד? שרק אם מישהו גלש אל הכתובת של האתר, שנגיד זה יכול להיות... אופס, אוח. אני רוצה להגיד שרק אם מישהו גלש בדיוק אל הכתובת הזו, אבל לא אל הכתובת הזו. אז כן לזאת, אבל לא לזאת. אוקיי? וגם לא לזאת. אני רוצה להגיד בדיוק אל המסלול הזה. אם מישהו גולש בדיוק בדיוק אל המסלול הזה, אז אני אכתוב כזה דבר, אני אכתוב path match, פול, כי אני רוצה שזה יהיה בדיוק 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 המסלול הזה. אז אם מישהו גלש בדיוק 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 אל הכתובת הזו, תעביר אותו בבקשה להום. זהו, זה מה שזה אומר. נכון, כי אחרת זה היה catch all, זה היה תופס את כל הדברים. הכל זה כלום משהו, נכון, הכל היה מועבר להום. לא רעיון טוב.
סתם זה קורה, אם בית הבדים כאילו מזבור. שעשה את הגרשיים ריקים, זה לא גם אמרו שם כלום לא עבר אותו. נכון, ואנחנו למעשה רצינו פה גרשיים ריקים. והדבר השני שאנחנו יכולים לעשות זה catch all. מה זה אומר catch all? זה אומר שאם מישהו נתן איזושהי כתובת, שהכתובת הזאת היא לא קיימת אצלנו, היא לא אף אחת מכל אלה שיש כאן בתוך הראוץ. אז אין כזאת, נכון? אין משהו, כל הראוטים באנגולר מוגדרים פה, כי אין באמת URL'ים באנגולר, ה-URL'ים זה משהו מדומה, אנחנו כל הזמן נשארים על אותו דף, תמיד. אף פעם לא באמת גולשים לדף אחר. מה שקורה כשה-URL מתחלף, אנגולר קוראת את ה-URL החדש, ומבינה איך לצייר מחדש אזור מסוים במסך, זה הכל. רק מציירת מחדש אזור קטן מסוים מאוד במסך. אז אם מישהו ישים משהו שלא קיים פה, איך אנחנו מתמודדים עם זה? נכון להיום, ההתמודדות היא שזה פשוט לא עושה כלום. לא, פשוט לא עושה כלום. תנסו. לא. אם אתם שמים סתם כתובת, כן, אתם שמים סתם כתובת שלא קיימת, הוא לא זז. נשאר באותו מקום שהיה. אני לא יודע אם אנחנו עושים, שמים כוכבית, ואז מסבירים כאילו מה יקרה כשרוצים לבד כוכבית, אז הוא עושה בדיוק מה שאת אומרת. כאילו אם אני לחצתי בדעות Ninja Turtles אחרי הסלאש, אז הוא לוקח אותי לעמוד שאני בונה. אם אני שם לו כוכבית בבית, את זוכרת שהיינו עושים הנדלרים? אז בהנדלרים, אם אני שם כוכבית, ואז פסיק ועושה לו את מה שאני רוצה שהוא יעשה. Callback. כן. אני אומר לו, נגיד, קונסול בוקר, אין דאפל. אז ההנדלר בעצם שמטפל בכל הראוטים שיהיו, נכון? ואם אתה שם אותו אחרון, אז זה קאץ' אול. בדיוק, את מגדירה את כל מה שאתה רוצה, ובסוף את שם הכוכבית, כן, אז זה קאץ' אול. כל משהו אחר, אז הוא הולך לשם. נכון, אז אותו רעיון, נכון, בדיוק. וכאן אנחנו עוד הפעם... מה? פה זה ברמת הפרונטן, כלומר יכול להיות לך תחלו בלי בהקן, ואז אתה מעבר. נכון. השאלה התניעה שלי, זה הולך לפי סדר, כלומר נציב את הכוכביות מעל, זה יקלקל לנו את ה... כן. אז זה צריך להיות ממש בפרונטן. בוודאי. כדי שיתפוס כל מה שלא עובד. נכון, נכון. זה הערה חשובה, זה הערה חשובה שלא סתם, לא במקרה זה נמצא כאן בסוף, כי ברגע ששמנו catch all כזה, הוא הרי קורא את הקוד מלמעלה למטה. וברגע שהוא יקרא את הדבר הזה, נניח שזה היה הראשון, אז זה catch all. אז זה יגרום להכל ללכת אל המסלול שאנחנו שמים לו פה. נכון, בדיוק גם. עכשיו, הפול. הוא לא רלוונטי, זה catch all, לא? בוא נחשוב על זה רגע. כן, נכון, לא צריך לשים את זה. נכון. שם את זה בזה קומן, שיהיה לנו את זה. משאירה את זה. משאירה את זה. כן, רגע, הנה, איזה יופי, סיים להעתיק. מרגש. סוף סוף. אבל יש לנו אתר שהוא גם פה, כאילו, אינדנטי, אמרתי, לטפל בזה ברמת הפרונטנד, אבל אני לא יודע. כאילו, יש את האפשרות לטפל בזה בשני המקומות. לא, רק אתה מטפל בזה רק בפרונט, כי האנגולר מקבלת את כל התוכן שלה מהבק, עם העלייה של האתר, ואז היא רק מתקשרת איתו כדי לקבל דאטה. היא לא מקבלת יותר HTML, CSS, JS. כל התוכן מראש מקבלת, ואחרי זה משתמשת בזה. יופי, אז אני סוגרת את ה... אני סוגרת את ה... זה בפאבליק, ואני עוברת לכאן. אחלה. אז אנחנו כבר על התיקייה על הדסקטופ, ואפשר להריץ את הפרויקט. בוא נריץ אותו, נראה אותו. ננסה את הראוטים שהוספנו.
אז בוא נעשה ניסיונות, בוא נראה מה קורה כשאני גולשת לשום מקום. אוקיי? אני כותבת רק את ה-URL והום. בוא ננסה לשנות את זה, נגיד לו שאם הוא, שילך לספיקרס, אם הוא לא כתב שום דבר. והלכנו לספיקרס. נחזיר את זה חזרה להיות הום, יותר הגיוני. עכשיו בואו ננסה לעשות משהו שלא קיים. והולך להום. אז בכל פה יצא לשניהם בעצם? בדרך כלל, כן. אבל איך הוא יודע להבין מה לא קיים? הוא מסתכל על כל אלה, כל האופציות שיש כאן, ואם הוא לא, בדיוק. אם מה שהיה כתוב לא קיים בין אלה, אז הוא הולך לכאן. הוא בעצם עובר, 1, 2, 3, 4, הוא עובר את כולם. רגע, אבל בכל קומפוננט, הקומפוננט זה לא עצם כאילו את הנאבבר, ושוייח אליהם? בנאבבר שמנו לינק, כן. זה עושה את זה. אז אם יש לי, נגיד אם יש לי כמה אותות, אז בכל המדד שיש באותו מיקום בסלש זה כאילו רב חדש, או שזה כאילו, אז זה פה כאילו כמה מקרים שמלינים, אבל בכל יש מלא תת מוצות, או לא יודע מה, תת שם, כן. את הולכת לג'סטר, יש משהו, יש משהו. נכון, אז עוד שנייה אני הולכת להראות את הפס פרנס. השאלה שלי הייתה, השאלה שלי הייתה כאילו, ענת בר עצמו. פס פרנס, עוד שנייה. מה השאלה? ענת בר עצמו הוא מתקושר, הרי לא משנה, נגיד סתם בחצי הלוגין, הרי את עדיין תראי את ענת בר, נכון? ענת בר כתוב בהום, באפ. ענב בר שמנו באפ. כן, הוא תמיד נשאר שם. כבר האוטר אאוטלט זה איפה שהאזור המתחלף. עשינו את זה בסוף שיעור שעבר. ראוטר. הדבר הבא, משתני מסלול. נניח שאני רוצה לראות את הפרטים אודות משתמש ספציפי בפול פייג'. נניח שברגע שהקלקתי בנוסף לזה שאני רואה אותו פה, רגע איך נעשה את זה. בוא נוסיף על זה, בוא נוסיף על האלמנט הזה. read more, אוקיי? נוסיף פה read more ונעשה איזשהו קומפוננט עם כל הדיטלס אודות המשתמש הזה. כן, זה מה שאני צריך לעשות. הספיקר הזה. ואז כל הפרטים שלו נסתכל. אפשר, כן. זה קומפוננט בתוך קומפוננט. שנייה, בוא נחליט שנייה איך לעשות את זה. דרך אחת שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו יכולים להוסיף פה כפתור. read in full page או לעשות קליק עליו ולקרוא כאן. לא, רק הכפתור אחרי הקליק. קליק על תמונה, וכשתמונה נפתח. וכשזה נפתח, אז פה כפתור, read in full page. בסדר. יאללה, אז... אז שני דברים אנחנו נצטרך להוסיף לפרויקט שלנו. אחד זה נקרא לזה full page,
מה זה פול פייג'? view full page של הספיקר. מה שאמרנו, שאם נלחץ כאן על הכפתור, זה יביא אותנו אל מסך מלא. אוקיי? אז נעשה NG generate component full page speaker. כן, הבנתי לעשות LL וכן. תודה. full page speaker. שם ברור, סבבה. עכשיו דבר שני שאנחנו הולכים לעשות זה בקומפוננט של הדיטלס, אנחנו נוסיף כאן כפתור, ואנחנו נגיד go to full page details. Go to all information about this. Okay. נוסיף את זה פה, אני חושבת, נכון? כאן. פה. go to full page details, איך אמרתם? my full page details. אני מקווה שזה ייכנס ברוחב של המסך שנשאר שם. Go to speaker, full page. יאללה, בוא נראה. אם לא ייכנס, ננסה להצטמצם. הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות זה, אנחנו צריכים לעשות לינק. אז לינק, כמו בנאבר, אנחנו צריכים אבל רק את הראוטר לינק, אנחנו לא צריכים את הראוטר לינק אקטיב הפעם. האמת, למה עשיתי את זה בטן? לא צריך בטן, צריך מספיק לדיב. אני לא משתמשת ב-on click שלו. כן, איך שעשיתי את זה עכשיו, זה כאילו שאת לוחצת או מעביר אותך לספיקר. או מעביר את הבקשה לספיקר. רגע, ראוטר לינק, וכאן סלש לינק. וזה, אוקיי. לא רואים את זה, זה צריך להיות כזה... הנה, אני בדיוק עובדת על זה. Go to full page details div. כאן.
סביר. צבע מכוער ממש. יאללה, שיהיה. לא קריטי. אוקיי, עכשיו זה אמור להביא אותנו אל, לא כתבתי לאן, outer link, לא אל speakers, זה צריך להביא אותנו אל speakers, slash, ה-ID של מי שכרגע מציגים, המספר שלו, the user, בוא נראה רגע אם יש בדיטלס לדי יוזר, האם שמרנו את האינדקס שלו? אז על כל דבר אנחנו יכולים לעשות את זה, כאילו שידקת לנו ללינק מסוים, לפרט מסוים. זה דיפ, זה לא קשור, זה לא קשור. נכון, תמיד אפשר. אז איך הוא יודע שזה, על איזה פעולה, על איזה איבנט הוא יעביר אותם? אם זה לא כפתור, ואני לא... על קליק, תמיד על קליק. זה כמו שעשינו את הנאבבר למעשה. גם הנאבבר שלנו עובד בדיוק ככה. הנאבבר שלנו הכל דיבים. אז זה הפרולת המחתר גיור, אם אני לא אומר לו, הוא יודע שזה האבן, האבן שלי הוא העתיק. כן. עכשיו האוטר לינק. אבל איך? זה איך לקחתי, אבל איך לגמרי? קריק, פשוט קריק, כן. אוקיי, אז בואו ננסה רגע, אנחנו נגיד שיקח אותנו אל סלאש, לא, במקום לספיקרס בואו ניקח אותנו למקום אחר, נגיד לסטור. רק רוצה לוודא שזה בסדר וזה עובד, כן, בסדר זה עובד. עכשיו הבעיה שלי היא איך אני נותנת לו מספר לאותו ספיקר. כי אין לנו את זה כאן. אין לנו את זה בספיקר, אז אנחנו נצטרך להעביר את זה. היה לנו את זה, והחלטנו, בשיעור שעבר החלטנו לוותר על זה, כי אמרנו מה אכפת לנו. בואו נעביר את כל הפרטים שלו ונציג את הפרטים שלו הכל. אז בואו נעביר את זה ביחד, נעביר את זה את כל הדרך. כשזה היה בתוך גלרי, בואו נסתכל, מכה שימני, אינספקט. בואו נראה רגע מה אנחנו יודעים עליו. אוקיי, אפ קארד. Reflect the user, עברנו את כל היוזר, אני לא בטוחה שיש לנו, בוא נטמין את האינדקס בתוך האלמנט. בוא נראה רגע. זה מתחיל בגלריה. בגלריה יש לנו, בשלב שאנחנו בגלריה יש לנו את כל המערך שלהם, ואז אנחנו רצים על המערך ויש לנו את האינדקס, זוכרים שאמרנו בואו נשים פה את האינדקס, יגיע הרגע שבו אנחנו נצטרך את זה, אז הנה הגיע הרגע הזה, כי לא השתמשנו בו. שמנו אותו ולא השתמשנו. יופי. אז the index of the user, הכנסנו אותו, חשבנו על זה מראש. מעולה. אז לכל user, ברגע שהוא מצויר בקארד, יש לנו the index of the user. הנה, the index of the user. עכשיו צריך רק להשתמש בזה. ברגע שעשו קליק עליו, someone who's clicked as user json. אוקיי, ו... the index of the user. המחשבה שלי היא שהיוזר ג'ייסון זה כאילו האינטרפייס הוא מה הגיע בג'ייסון, ואני לא רוצה יותר מדי לעשות את זה, כאילו לעשות ביניהם יותר מדי היתוך. צימוד. כן, צימוד, צימוד בדיוק.
אז לחוד אנחנו נעביר the index of the user, ברגע שהעברנו את זה, אז someone was clicked, יקבל שני דברים ככה, index of the user, מסוג number, ואז כשאנחנו מעבירים פה את הנקסט, אנחנו גם נעביר את שני הדברים, the user json ו-index of the user. index of the user, פה. expected one argument, ואה, ברור. observable, כאן. עכשיו הוא בעצמו מקבל עכשיו שניים. observable, רגע, עוד הפעם מה קרה פה? כאן. user info service, someone was clicked, מה היא מחזירה? void, מקבלת שני פרמטרים, אז למה הבעיה? כאן הבעיה, אוקיי, next, כי next לא יכול לקבל, הנה, פה יש לנו את הבעיה. אוקיי, אז user of user json with index. מכיוון שיש לנו observer והוא מפיץ הודעה, הוא יכול לשלוח רק דבר אחד, אני לא יכולה לתת כאן שני דברים. בתוך היוזר ג'ייסון אין לי את האינדקס, אז מה שאני צריכה לעשות זה קלאס חדשה שיש לה גם יוזר ג'ייסון וגם אינדקס. אני יכולה להגדיר אותה מכיוון שאני צריכה אותה, המקום היחיד שאני אצטרך אותה, זה לא רק כאן, אני יכולה להגדיר פשוט אינטרפייס חדש. את לא יכולה להשתמש באימייל כאילו של הלקוח או של... את רוצה משהו ייחודי, נכון? שיהיה ב... לא, דווקא זה משהו שאפשר לממש אותו. אנחנו יכולים נגיד אם האימייל הוא באמת ייחודי, אנחנו יכולים לרוץ על המערך ולקחת אותו by אימייל, אוקיי. בסדר, יאללה, בוא נלך על זה. אוקיי. אז אני חוזרת אחורה, מוותרת על האינדקס. Someone was clicked, ו-details. גם את זה נמחק. אוקיי, מקווה שאנחנו חזרנו הכל, אחלה. יופי, אז החזרנו הכל חזרה לקדמותו ומתחילים עם הרעיון החדש, אז ברגע שהיה לנו קליק על הכפתור הזה, אנחנו ניקח את האימייל, אוקיי. Someone was clicked, זה לא של זה, זה של הכרטיסים הקטנים, עכשיו אנחנו צריכים בדיטלס. הכפתור שלנו... הוא עבר, ואנחנו נעשה כאן router link speakers slash, וכאן אנחנו נוסיף. נכון, אז אנחנו צריכים בעצם לעשות עם... בתוך זה נעשה את הבקטיקס כדי לבנות עכשיו מחרוזת, ובמחרוזת הזאת עכשיו אפשר לשים פרמטר. נכון? כי הדבר הזה הוא פשוט טייפסקריפט. עכשיו אני יכולה לגשת ל-day-user, נקודה, אימייל. את לא צריכה את הגרשיים
שעוטפות את הווקטור. אתה חושב? למה? זה לא רואה שהוא קולט אותו כמשתנה. לא, לא. לא, צריך את זה. כן, צריך את זה. זה בגלל הסינטקס. טוב, בואו נבדוק את זה. בואו נבדוק. אז הנה speakers, הנה הלכנו לפה, הנה. לא. למה? כי הוא לא הבין, הוא לא הבין את המסלול. הוא לא הבין את המסלול. בואו נראה רגע נטוורק, איזה בקשה הייתה. speaker. ננקה את זה. נלך לכאן. לא, הוא לא מעביר את זה, עד הכיפן לא רואה את זה. אני רגע מבטלת את הראוט הזו. רוצה לראות לאן הוא הולך. Details component. כן, שנייה. jd@gmail.com. רוצה להבין למה זה לא מתייחס. יש עוד רעיון. אפשר, אבל רגע, רק שנייה, למה זה לא מגיב? איזה קומפוננט הדיט הזה, נכון? הבעיה איפה? אוקיי, ברגע שיש לו משהו שבאמת קיים, הוא מתייחס לזה, אם לא, הוא פשוט לא מתייחס. צריכה לעשות אקספורט לבד בראוטר. עשינו לכל המסלולים, חוץ מהמסלול שהגדר. נכון, יש מצב שזאת הבעיה. בוא נראה, אז כאן אנחנו צריכים להוסיף ל-speakers עוד אחד. ככה, speakers / נקודתיים, ID נגיד. full page. לא, לא טוב, ככה. זה
אוקיי, יש מצב שזאת באמת הייתה הבעיה. פשוט כי זה לא מוגדר פה. נכון. מה לא עשיתי? אה, כאילו אתה אומר מקודם. כאילו עובדים איפה ומסלול בכלל. נכון. Details, html. כאן צריך ללכת אז לספיקרס. סלש. jd at gmail נקודה. בואו נראה מה עכשיו. אוקיי, כן, זו בדיוק הייתה הבעיה. לא התייחס, כלומר, הוא אפילו לא מתייחס לזה. בסדר, עכשיו מה חסר לנו? חסר לנו עכשיו לקחת את הפס פרם. בתוך המחלקה של details, ב-TS שלה, לא details, ב-full. ושם אנחנו הולכים. בקונסטרקטור אנחנו צריכים לעבוד עם הזרקה של סרוויס שיגיד לנו מהי הראוט שכרגע ניסו ללכת אליה. הטיפוס של זה נקרא Activated Route. אנחנו... זה סרוויס בילט אין באנגולר. זה סרוויס שמי שרוצה לדעת מה היה הפס, מה היה הראוט בכלל, אז הוא צריך להירשם אליו, וזה בילט אין באנגולר, ואנגולר תזריק את זה. אנחנו רק מוסיפים עכשיו implements on init. זה ה-full page speaker component. וכאן אני אגש אל המשתנה הזה שנמצא בראוט. וכאן אנחנו חייבים להשתמש באותה מילה שהשתמשנו בראוטינג. כאן השתמשנו במילה ID, אז אנחנו נשתמש באותה מילה. זה לא חובה לרשום ID, אפשר לכתוב כאן גם ג'ון. כן, אין בעיה. אין בעיה. נשתמש באימייל. לכן נכתוב כאן אימייל, וגם לזה נקרא אימייל. אם כבר. לא צריך נקודות בין, כמו שאנחנו. לא. ככה. מה זה, הנקודה זה גיל? This route, אוקיי, אנחנו לא מסלול, סנאפשוט, מה זה? מה זה עושים? בוא נעשה לזה לוג. זה יראה לנו, זה פשוט יראה לנו מה יש שם בפאס. בוא נראה את זה. והקלקנו פה, והנה קיבלנו את האימייל. אני מבין שקיבלנו את האימייל, אבל כאילו זה איזה מוגדרים, אני צריך לפתור. צריך פשוט לזכור שזה השמות של הפונקציות. יש דרך נוספת חוץ מסנאפשוט, שתכף אנחנו נעשה אותה. אנחנו נסביר למה סנאפשוט, מה החסרונות שבה, למה הדרך השנייה לפעמים תהיה לנו יותר טובה. עכשיו אחרי שהכל עובד אפשר לתקן פה, לעשות עוד פעם את מה שחשבנו שצריך לעשות מלכתחילה.
בלי הסתם. אוקיי, בקטיקס. כן. בתוך הגרשיים? כן, בתוך הגרשיים, בקטיקס. אוקיי, אנחנו על ספיקרס, אנחנו בוחרים מישהו. cannot match any routes. מה היה הראוט שלי? ספיקרס. הוא הכניס כאן את ה... אני חושבת את ה... אחוז 60, זה כנראה הסלש שמתי שם. ספיקרס, פעמיים זה שם לי ספיקר ספיקרס, אחרי זה the user email, כן. אם הוא לא קולט את הדולר, build path with email, נקרא לפונקציה, נקרא לה build path with email. ונשלח לה email. אז build path with email, return, backticks, slash, סלש לכאן, ספיקרס, סלש דולר, אימייל. וכאן נשים את האימייל. שנייה, אני לא צריכה את זה. זה די יוזר. מה עשיתי? speaker slash this the user נקודה email. אוקיי, בוא נראה אם זה יעבוד. למה פה הוא הוסיף סימן שאלה ופה לא היה מוסיף סימן שאלה? אולי בגלל זה לא עוד? את ראית על HTTP ומנסה להשתמש ב-ESS. הנה, פה אבל הוא הוסיף סימן שאלה. לא, לא קשור. This the user email. גם שם הוא לא היה מוסיף סימן שאלה. יכול להיות שבאמת, יכול להיות שבגלל זה הוא לא יכול היה לגשת. אבל אני לא חושבת שזאת הייתה הבעיה. הנה, אבל זה... עוד הפעם, הוא לא שם כאן build pass with email. לא, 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 רגע. באימייל, איך הוא כתוב במודל שלנו? באימייל? זה עכשיו לא מילה אחרת. שנייה. כאן אולי... או, זהו. בסדר. אוקיי, הייתי צריכה פשוט להשתמש בשני אלה. איזה נקרא שפם? שפם כפול, כן. יופי, אז עכשיו זה גם הרבה יותר אלגנטי ככה, הרבה יותר ברור, יש פונקציה שמחזירה את המסלול עם האימייל. איך פתת משהו קצת שמות של הוראות מדויק לזה? אוקיי, האם הבנו את הבעיה? שנייה, אני רק רוצה לוודא שזה עדיין עובד כי מחקנו את זה מקודם. יופי, כן. אז עכשיו אני יכולה להסביר. פתרנו את הבעיה הזאת ככה.
כאן בעיקרון, גם אם הייתי שמה את הקוד, לדעתי זה היה עובד. כן, זה היה עובד. כן, אין סיבה שלא. כאן, אז בתוך זה, בתוך הסוגריים המסולסלים, כאן צריך לשים speakers / ועכשיו דולר גם יכול להיות שזה לא יעבוד כי זה יותר מדי. סתם שאלתי איך האות מזהה אותו, כי אם זה טעות למרות שהאות מזהה. The user, כן, שנייה, the user, email. בוא נראה עכשיו למה זה אדום. Unexpected character, איפה? לא. ואיך אני אצור מזה מחרוזת? ככה, מחרוזת איטית כזאת, כזאת עם פלוס. כן, הספן כיפול צריך להיות על הדולר, ואז כאילו המחרוזת צריכה להיות מחוץ. בואו נראה, זה נראה שיעבוד, זה נראה שזה יהיה בסדר. כן, זהו, זה יעבוד. יש לו בעיה עם הבקטיקס, הוא לא, השפם הכפול לא עובד טוב עם הבקטיקס. גם הוא עובד במקום הזה, כן. באמת? איפה? עכשיו נשים אותו, איפה שידעת אותו, כשידעת כבור זה רק פה. אני לא יודעת, לא בטוחה. כן, זה גם עובד, זה גם בסדר. אז זו אופציה אחת, אני משאירה אותה ככה. אני עושה את האופציה השנייה עם הפונקציה, כי אני חושבת שהיא יותר אלגנטית. בילד, לא בילד, איך קראו לה? כן, בילד. זה לא בונה לי את זה בגלל זה. יופי. עכשיו הדבר האחרון שנשאר לנו לעשות, בתוך... שאלתי למה, איך ראה אותו? בינתיים הוא רק עבר, הוא כן מזה, הוספנו לו, הוספנו לו את זה. שזה ככה, אני אומר ספיקר ועוד משהו, תעבור לפה. נכון, בדיוק. עכשיו אנחנו יכולים לגשת אל האימייל הזה בלי בעיה, ראינו את זה פה בקובץ TS, הצלחנו לעשות לזה קונסולוג, סימן שאפשר לגשת אליו בלי בעיה. הנה, קונסולוג. אז אם יש לנו את זה, עכשיו בוא נשלוף את היוזר הזה מהסרוויס. זה מזור עושה את עושה פרופס, למשלה. אם זה שווה לזה, אז תעשה לי. פרופס של מה? של המערך. לא, אני לא אעביר את כל המערך לפה, למה? של האימייל עצמו מהדיטלס. לא, אני אלך לסרוויס, אני אגיד לו, תביא לי את כל הדיטלס של הבחורצ'יק הזה. אז פה אני אגיד, אני אקבל הזרקה של הסרוויס. Users, info, service, מסוג user, info service. וכאן this, נקודה user. נקודה, get user, get speaker, by email. וכאן אנחנו נשלח לו את האימייל. וזה צריך לייבא. user info service, לא, users info service, private, שכחתי. אוקיי, עכשיו אני אגיד לו תייצר לי את הפונקציה הזאת, הוא אומר property does not exist, אז אני אגיד לו declare method,
declare methods. כן. עכשיו נלך אל ה-info service ונכתוב את הקוד של זה. get user get speaker by email it's a or אני רק מורידה אותה למטה get speaker by email אז הוא מקבל string הוא אומר לי שכאן אין לו אימייל, אז אני אגיד לו as spring. וכאן אנחנו צריכים לעבור על המערך שלנו ולהחזיר את היוזר שמתאים לזה. קוראים לזה all users ARR, ונפעיל על זה פילטר. All users ARR, נקודה. נקודה. This game, נכון. נקודה. This all user, נקודה. פילטר. עכשיו פילטר היא מחזירה מערך מפולטר שיש בו רק את הדברים שאנחנו מבקשים ממנה. אני מוסרת לה את הפונקציה שתעזור לה לבדוק אם אותם אלמנטים מקיימים את התנאי שאנחנו רוצים. אז למשל, כאן אני אגיד לה, נכון, אימייל, אז אני אגיד לה פה, לא, אני לא רוצה שנתבלבל, X, אימייל זה מבלבל, כי זה, היא לא מקבלת אימייל, היא מקבלת יוזר, היא מקבלת אחד מתוך המערך, ספיקר מהמערך X, ואז אנחנו נגיד ככה, האם להחזיר אותו, רק, תחזירי אותו במערך החדש, רק אם X נקודה אימייל שווה לאימייל. ואז אנחנו מכניסים את זה לתוך מערך חדש, let filtered ARR, מקבל את זה. נעשה לו לוג, פשוט שנראה שהכל עובד, ואז נמשיך. בדיוק. כשאת עושה במשתל הוצאה רוב, פילטר הוא לוקח את התוצאה הראשונה שקורנת, הוא לוקח את כולם. פיינד, אני לא בטוחה שהיא יודעת לקבל קולבק, צריך לבדוק את ה-API שלה. עכשיו פיינד מקבלת קולבק שמפלטרת, שבעצם עם הקולבק הזה היא בודקת אחד אחד ומחזירה. היא מחזירה רק את הראשון, זה מה שלמדתי. זהו, הראשון שזהה, כן, הראשון שזהה לגמרי, אז לא, אז זה לא עוזר לנו. והנה filtered, ולנקס 0, וזה לא מצא ג'ון דו, כי זה לא ג'ון דו, זה זה, אבל זה לא מצא את זה, לא מצא. filtered. אנחנו נעשה גם הדפסה כדי לראות למה זה לא עובד. אז ככה, לכל אחד אנחנו נעשה לוג ל-x נקודה אימייל וליד זה את אימייל. בואו נראה אם אמת שבאמת הוא לא נמצא שם. מי זה היה? זה היה ג'וקרה. אז האימייל שאנחנו כל הזמן בודקים לגביו זה ג'וקרה. זה באמת נכון? עכשיו בואו נעשה חיפוש, קונטרול F לג'וקרה.
ג'וקה. כולם ג'וקה. לא, זה קצת מאוד חפש. רגע, הנה, זה כאן. זה הראשון. יש אותו. יש אותו. עכשיו צריך לבדוק למה הוא לא היה מספיק חכם בשביל להגיד שהם שווים זה לזה. הרי הם שווים זה לזה. אבל לא עשית, אוקיי, הוא השווה אותם ומצא שהם שווים, לא עשה כלום איתם. לא נתת לו מה לעשות, הוא השווה בעד. לא, אם זה מחזיר הפילטר, אם זה מחזיר טרו. הם אותו טייפ בדיוק, אולי אחד סטרים ואחד סטרים נגדל. שנייה, ליתר ביטחון, בוא נעשה פה ריטרן, אולי בגלל שיש לי כאן מערכות מסולסליים, אז אולי הוא לא מתייחס לזה כאל ריטרן, יש מצב? איפה הפילטר? זה הפילטר. כן, זאת הייתה הבעיה. שלא כתבתי את המילה ריטרן ושמתי מסולסליים. אני הייתי יכולה לעשות את זה בלי המסולסליים, זה היה עובד. אם הייתי עושה ככה, אם זה היה הדבר היחיד שהייתי שמה כאן, בלי מסולסלים, זה היה עובד. זה בסינטקס המקוצר עובד. ככה, בסינטקס המקוצר זה כן עובד. בלי ריטרן. כי זה implicit return. הנה, בוא נבחן את זה. ועובד. אוקיי, אז הבעיה הייתה שלא כתבתי את המילה return. או ששמים סוגריים מסולסלים וכותבים return, או שלא שמים סוגריים מסולסלים, ואז באופן implicitly זה עושה כאן return. טוב, יופי. אז זה הפילטר דרי, ואנחנו רוצים להחזיר את מי שנמצא אצלו במקום 0. אז מפה return, filter ARR במקום 0. עכשיו הוא לא יודע, הוא אומר אולי זה יהיה undefined, יכול להיות שלא יחזור אף אחד מהפילטר הזה, אז אני צריכה להגיד לו כאן, במקום 0, as, user json as user json filter דרי במקום 0. אוקיי, אוקיי, אוקיי. if filter דרי בדיוק if filter דרי מספיק אי פילטר דרי, ריטרן. ולא צריך את האז. זהו. למה פה לא יכולנו לעשות סימן שאלה על כל הפילטר הרי עם האפס? יעבוד? אם את עושה סוגריים על הפילטר דרי, let filtered array ככה מסוג לא, אבל למטה, איפה הריטרן? זאת לא הגדרה, סימן שאלה שמים רק במקום ההגדרה. עכשיו העברנו את הבעיה הלאה, כי הדבר הזה יכול להחזיר או undefined או user json. אז עכשיו יהיה צריך לפתור את הבעיה הזאת כאן. Get speaker, וכאן אמרנו get speaker by email, ואז זה מחזיר לנו user json. Let user json מקבל את מה שהדבר הזה מחזיר, ונראה לי שזהו. נכון, ככה, קיבלנו את זה לתוך משתנה בשם user json, עכשיו צריך פשוט לסדר את המסך עם זה. אפשר גם לעשות את ה-user json הזה בתור משתנה פנימי. user json מסוג user json, user json. כאן אפשר לשים סימן שאלה.
this user json char. אוקיי, okay. עכשיו בתוך היוזר ג'ייסון יהיה את האחד הספציפי, אפשר לעשות לזה לוג פה לוודא שהכל בסדר. כאן אנחנו בתוך הקומפוננט של הפול פייג', אז אין פול פייג', זה היוזר שיש לנו. בתוך פול פייג' זה היוזר, בואו נראה שבאמת הכל הגיע בשלום עד לכאן. סרוויס 59.3, not all code pass return value, 59.3, pass service. תו מספר 3, שורה 59, כאן הוא אומר שלא תמיד not all code pass return a value, אז אנחנו נגיד כאן לא, אבל זה בעיה, כי ואז מה נגיד שהפונקציה הזאת מחזירה לפעמים אובייקט מסוג יוזר ג'ייסון ולפעמים סטרינג? כי כאן היא מחזירה user json, ומה שאתה מציע פה זה שאני אגיד no user found. אז זאת string, אז זאת תהיה פונקציה שלפעמים מחזירה string ולפעמים מחזירה user json? לא אידיאלי, לא אידיאלי. אז מה שאנחנו יכולים לעשות כאן זה נגיד להחזיר user json עם אימייל. אבל זה גם, זה לא פתרון טוב, זה לא פתרון אידיאלי, צריך לחשוב רגע איך לטפל בזה. אולי פשוט להכריז על זה, שהיא מחזירה נעל או אני יכולה, אבל מה אני אחזיר מפה? Function lacks ending return statement doesn't include, okay, return null. okay. זה כבר עדיף. עדיף להחזיר או null או זה. עכשיו פה הוא אומר, יכול להיות שיגיע לכאן null, אז כאן let x מקבל את מה שיחזור מכאן if x this user json מקבל את x. עכשיו אחד משניים יקרה, הדבר הזה או יחזיר באמת user json או יחזיר null, אנחנו מקווים שזה אף פעם לא יקרה, צריך כן לטפל במקרים שזה יקרה, אבל זה לא אמור לקרות, כי הרי זה מישהו שבאמת הבאנו אותו מהמערך, אם יש כאן איזשהו בג, אז זה בג מאוד עמוק, זה אומר שהמערך שלנו לא מכיל מישהו, שהמסך שלנו כן מכיל אותו, יש שם משהו הרבה יותר חמור. לא, זה בעיה בקוד שלנו, שאיכשהו הגיע מישהו אל המסך והוא כבר לא נמצא במערך. אבל זה לא אמור לקרות, זה לא, לדעתי בדרך שבה תכנתנו את זה, בחיים זה לא יכול לקרות. ואכן אנחנו רואים פה, שאנחנו כל הזמן ב-in full page מקבלים את כל הפרטים שלו. יופי, עכשיו אם
עכשיו, אם יש לנו סוף סוף יוזר ג'ייסון, אז צריך להציג אותו בפול פייג'. האמת עובד פה? בואו נקווה. אני רוצה, כן, עובד. זה פשוט היה לבן כזה, זה היה ברגע נראה לי שהוא לא עובד. אז זה יהיה ה-full page speaker. אני מעתיקה את אותו דבר מה-details, כי אני לא רוצה לעבוד על זה עכשיו קשה, אולי אני אוסיף עוד איזה דבר אחד, לא יותר מזה. אז הנה, זה מספיק לנו. זה אחלה, זה מספיק טוב. אז איך קראנו לו? קראנו לו user json. כל המקומות שיש פה the user. צריכים להיות user json. אוקיי. זה אנחנו לא צריכים כאן, נכון? זה וזה לא צריך. ולא צריך את ה-close button. אוקיי, מה עוד? אחד מיותר. נחשו. lower div, כן, נכון, זה מתי מיותר. והתמונה הזאת, למה היא לא הגיעה לכאן? רגע, אני חוזרת לפה, זה ככה. כן, זה בגלל שלא לא הגעתי באמת משם. עכשיו זה עבר. יאללה, זה עוד הפעם. ניקח אחד אחר. ויופי, זהו, כל עובד. אז כאן אפשר לעשות עיצוב אחר, אפשר לעשות מסך מלא, עובד.